של התימנים? כמו אשכנזים. רק השינוי הפנימי. מי זה? אבל עדים לא שם. טוב רבותיי, אנחנו נמצאים בשעה לא פשוטה לעם ישראל, שעות לא פשוטות. עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. אף אחד לא חלם, היינו בערב שמחת תורה, שמחנו, רקדנו, הזענו. מאוד. איזה שמחה. ואם אפשר להגיד במשמתו של... אמרנו גליות, יש לי נשמעת? שנרגו... אמרנו. גליות, לעילוי נשמעת, כל הנפטרים וכל הנרצחים. השם יקום דמה. אושר בן רחל מלכה. רוב יחד עם כל הנרצחים, השם יקום דמה, בעזרת השם, בקרוב לגאולת עולם, אמן כי רצון להבדיל רפואה. רונית בתולמית. תודה רבה שלמה, תחזור לתנאי הראשון. תודה רבה שם שם רושם כלל עיקר. טוב, אז רבותיי, אף אחד לא האמין, היינו פה בערב שמחת תורה, כל אחד במקומו, באיזה שמחה, באיזה ריקודים. ודווקא הקדוש ברוך הוא בחר ביום הזה, שעה 6:30 בבוקר, פתאום הזעקות, בלגן, אנחנו מגיעים לפה, שלומי אומר לי, אל תשאל, חטופים, עניינים, מי, זה נשמע כמו איזה דמיון, איזה חלום בלהות, כזה סרט כזה, מה אתה רוצה, איזה... מה הקשר הזקה? אשתי, אמרתי לי, הזקה? לא אמרתי מה היא רוצה, איזה הזקה? בבית לא חיוונתי את הזקה, אמרתי, לא אמרתי מה היא רוצה. זה היה מרחוק, 6:30 שמענו הזקה, זה הייתה קצת רחוק. 7:30 זה היה פה, היינו בתפילה בכלל, 7:30 לא שמעתי בכלל שום דבר. אמרתי, זה היה חזק. אני לא שמענו פה בתפילה. שמענו שאנשים מגזימים. אני לא פה בתפילה, לא שמענו כלום. הרבה מסכן מסלול, הבנתי שהוא בא מהמסיבה. א', הוא בא אומר לי 20 בבוניות, אמרתי לו, מה שתית? היית בחור הצעיר, הוא בא. היה מוזר, אי אפשר להבין את זה. ופתאום אתה יוצא שבת ומתחיל לשמוע דיווחים, אתה לא מבין מה קרה פה, מה הולך פה. זה לא נקרא על התחלה לחטופים, על עשרות הרוגים, מאות פצועים, ופתאום זה הולך ומטפס, ומטפס. ובר מינן כבר קיים 1,000 הרוגים מדברים, על אלפי פצועים, על נעדרים, שבויים. פחד פחדים. מקבלים טלפונים, אנחנו מדי יום שעות על אנשים שהמשפחות שלהם היו שם בתוך המסיבה הזאת, אנשים שנעדרים. 3 ימים, אחד מישהי מהתלמידים שבדודה שלה הייתה נעדרת, והיום התקשר שמצאו את השם הרחם שהיא נרצחה. וזה הבסיס. כל רגע אנחנו מקבל הודעות כמעט על פדיונות שרוצים לנעדרת, נעדר. השם הרחם, לא יודעים כלום. אני מחובר לקבוצה של רבנים. שמחפשים שם מתנדבים לחפירת קברות, אין מי שיחפור את הקברות האלה אפילו. מבקשים רבנים שיבואו לחפור לאלף קברים, אין... רואים את זה. הם עושים בכל הארץ עכשיו. כל הארץ. אין מי שיעשה את כל זה. זוהי חללים. הם מגיעים היום ל-30 בערך ביום, יש כמעט 1,030 ביום רק מצליחים, כי זה DNA, לא מצליחים להביא בר מינן. להסתכל גופות, מי יביא אותו למשפחות? אז DNA מתחילים אחד, והם מצליחים מקסימום 30 גופות ביום. השם ירחם, מי אימן שנגיע, זה נשמע כמו איזה סרט מצויר, איזה משהו מהשואה. מה זה הדבר הזה? ביום אחד כל כך הרבה נהרגים. והמפחיד ביותר הוא, רבותיי, לחשוב על זה, שרק לפני שבועיים, 3 היינו ביום כיפור, והכל נכתב ביום כיפור. היום כולם נהיים שר הביטחון, ראש הממשלה, שר החוץ, כל אחד מאשים טעו, איפה הם היו. בוודאי שצריך לשאול שאלות, והצבא צריך לעשות רגע תחקור, צריך מה לעשות. אבל מי שמדבר על הדבר הזה, זה כפירה. לא, בגלל שהוא לא עשה, זה קרה. בגלל שהוא לא שמר, בגלל שהוא לא התריע, בגלל שהוא לא שמר. זה כפירה לכל דבר. בגלל שהקדוש ברוך הוא ככה גזר ביום כיפור, זה קרה. מי השם שזה קרה בשמירה שלו, שזה קרה תחת המשמרת שלו, הוא יקבל את עונשו, ולמה זה כבר בעיה שלו? אבל להגיד שהם אשמים, אנחנו מכירים אלוקים אחד, לא מכירים אף אחד. הוא גזר ביום כיפור שככה זה יקרה, ולכן זה קרה. עד עכשיו יש כאלה שבאים אומרים, מה היה שם מסיבה של 3,000 נערים ונערות,
ורקדו מסביב בודה, והשם ירחם, לא מוצאים לעז עם ישראל. רבותיי, אנחנו עכשיו צריכים לחפש כף זכות על עם ישראל. לא מעניין מה היה, כל הבנים והבנות האלה, היום ישבתי עם חתן מסכן, תלמיד שלנו מהישיבה שמתחתן יום ראשון, סגר עולם גדול בדעת בנתניה, משפחה. זהו, הלך לו החתונה, מסכן, הבן אדם כבר חודשים מחכה, ישבתי היום כולו בוחר, לא יודע מה לעשות. אני מסדר, אני מנסה להרגיל לו איזה מסעדה, משהו, 50 איש, רק המשפחה, קצת חברים מהישיבה. עכשיו אני לא את השם מסדר, אמרתי. וזהו, לא, יש לו כמה, אבל איזה צער, איזה צער. עכשיו, הוא היה בעל תשובה אצלנו, ברוך השם, הוא היה במסיבות, הוא אומר לי, אם אני לא, הוא אומר לי, חבר שלו, נהדר, היה במסיבה שם, הוא אומר לי, אני הייתי בכל המסיבות האלה, כל הטרקים האלה, הייתי באודו, בכל המקומות שהיה מסיבה בעולם, הסגנון הזה, הייתי הולך לשם. הוא עד לפני 3 שנים, היה במסיבות האלה, הוא אומר לי, היום, אם לא הייתי מתחזק, הייתי שם, וחבר שלו אומר, שהייתי בכל המסיבות שהייתי איתו, היה שם, והוא נהדר. אומרים שהוא קיבל כדור בכתף, אין קשר איתו, אחד בשם יום, אתה לא יודע מהמשפחה שלו. אין, לא מוצאים אותו, לא יודעים מה קורה אותו, אם הוא חטוף, חס ושלום נהרג, לא יודעים מה קורה. הוא אומר, אני הייתי צריך להיות איתו, תראה מה זה. הוא אומר, אם לא הייתי בתשובה, היום הייתי שם. אתה אומר, ריבונו של עולם, עכשיו זה הזמן לסנגר על עם ישראל. אנחנו צריכים לחפש עכשיו בגלל זה, וכל אחד נהיה לי נביא זעם. לא, בגלל שהוא חילל, בגלל שהוא אמר, בגלל יום כיפור שבאו והורידו מחיצות, אז הורידו מחיצות. זה לא הסגנון, זה לא המציאות כרגע, רבותיי, לחפש אשמים, זה לא מה שייתן לנו. כרגע אנחנו צריכים אחדות. וצריכים כף זכות על עם ישראל. תראו עכשיו את עם ישראל איך הוא נמצא, באיזה אחדות, באיזה אהבה. לצערנו זה קורה אחרי שקורה המכה. אין ספק שהיה פה בלגן בעם ישראל, לא הייתה אחידות, היה שמר אחר. הקדוש ברוך הוא נאמר אצל אחר, בזמן שהם היו יוצאים למלחמה, כולם היו עובדים עבודה זרה, אחד לא היה מת, אחד לא היה נופל. עובדים עבודה זרה כולם. אצל דוד המלך שהיה דלטוריה, היה מחלוקת, היו הולכים למלחמה ולא היו חוזרים. הקדוש ברוך הוא רוצה אחדות בעם ישראל. כשאין אחדות בעם ישראל, זה הסכנה הגדולה ביותר לעם ישראל. לא משנה כמה צבא יהיה לך. והנה, הקדוש ברוך הוא ירדים אותם. למה? כי הוא רוצה אחדות. ועכשיו שיש אחדות צריך לנצל את זה. לשמור עוד, צריך לראות את הקו זכות וצירות לראות הטוב. אני אתמול בלילה ישבתי, אמרתי, ריבונו של עולם, עכשיו יש פחות איזה עסוקה, הם צריכים כמה אירועים עכשיו גדולים לעשות. הילול על הרב עובדיה, לעשות כמה אירועים גדולים. כמה דברים, ועכשיו נעצר הכל. אמרתי, אפשר לשבת בחיבוק ידיים, בוא נעשה משהו. פשוט שלחתי הודעה, אמרתי, בוא נארגן שכפצים. אפוד מגן, נעשה שכפצים לחיילים, מי לוקח ציציות. פשוט התחלתי להפיץ הודעה, עצמנו בקבוצות של התלמידים בשיעורים, זה התחיל להתגלגל, דגל, אתם לא מבינים, רבותיי, אני תוך כדי כל רגע מצלצל לי הטלפון. מהבוקר אני אקבל כל כמה דקות טלפון, חמל תל אביב, חמל פתח תקווה, חמל צפון, מצאלים, כל כמה דקות זה רוצה 200 ציציות ו-100 ציציות, 200 ציציות, 100 ציציות, 300 ציציות, דחוף, דחוף, דחוף. אני אוסף כסף, שקל לשקל, הזמנתי 1,000 ציציות, מדבר עם חברים, בעלי מפעלים, אומרים, שמע, אין סחורה. היום בבוקר היה צריך להגיע לי 600 ציציות, הגיע לי רק 300, הזמן הזמנתי 500, הגיע לי 300. אני כל הזמן מזמין, זה שולח לי, מגיע חצי, זה אומר לי, נגמר, דבר איתי הבוקר, אני אומר איתי בר. המחירים קופצים, מתחילים את המחיר, רואים לך, אין זה, זה מתחיל להקפיץ את המחירים של הציציות. ואתה אומר, בוא נראה את זה עם ישראל, שהולך לי אתמול חייל אחד. עכשיו, ברוך השם, כולם יוצאים עם אוכל, עם המתקים, סיגרות, מפנקים אותם. הוא אומר לי, שולח לי הודעה, תעשה לי טובה. לא רוצה המתקים, לא רוצה סיגריות, תשלח לי שכפ"ץ, אני רוצה ציצית. אתה קורא דבר כזה, זה יהודי שאין לו שום קשר לדת, לא שבת, לא תפילין, אתה אומר, בוא נראה מה זה עם ישראל. כמה מנסים להחדיר בעם הזה שהם שונא תורה, שהם לא רוצים מסורת, לא רוצים יהדות, שטויות ועבד, זה קומץ רעשני שהוא לא מעניין אף אחד. עם ישראל בתוכו רוצה מצוות, רוצה מסורת, רוצה מעשים טובים, רוצה ציצית. אתה רואה עכשיו אנשים רחוקים רוצים תפילים. אחד אומר פעם ראשונה בחיים, לא יודע, ב-30, אחד מילואימניק, רוצה עכשיו תפילים. הוא פעם בחיים שלא אומר תורה, אפילו בבוקר הוא אומר שזה על התורה. הוא עכשיו רוצה תפילים. תראו מה זה, תראו מה זה רבותיי. עכשיו, הנתינה שיש בעם ישראל, רבותיי, אין אך ורע כזה. לא תראו את זה בשום מדינה בעולם, בשום צבא בעולם. שכולם נותנים ומתגייסים, נוסעים תחת התופת, מחזקים לחיילים. אני כל יודע, אני לא יודע מאיפה אני בפוזיציות, אין לי מושג, אני יוצא מפה, אני בטלפון עם הלפיים. חוסר, אוטומט, מה אני? אתה יודע, זוכר, אני לא תספר לרב, שאלו את המחיר של הקרמל. זוכר מה היה? כל דבר צריך לעשות. אומר לי, עכשיו,
רוצים מיליון ציציות, מבקשים עכשיו. הוא אומר לי, וגם אחרי החגים, שבחודשי אלול, בראש שנה, כיפור, הזמן הכי מבוקש לציציות, וגם עכשיו, הוא פתאום רוצים מיליון ציציות. הוא אומר, יש 50 אלף. אין ייצור, אין כלום, עכשיו מחכים. למה הם מבקשים סיגריה? בכל מקרה, רבותיי, תראו כמה זה. עכשיו מבקשים מלבסיסים, רוצים ספרי תהילים. מאיפה אני אביא לכם עכשיו ספרי תהילים? התחלתי לעשות בדיקות ספרי תהילים, זה רוצה 100, זה 200. פנחס רובן רוצה, זה גם לא היה לו, אתמול היה לחדר שלח, לקח משם 7,000. היום החלתי לבד להעיף 10,000 ציציות, בקלות. אין. ספרי תהילים, אמרתי מה אני אעשה? טוב, בוא נדבר עם בתי דפוס שאני אעשה הדפסה, בוא נדפיס אנחנו. זה גם ייקח זמן, גם יוצא יקר. דיברתי עם הרב, הרב אמר לי, תקשיב, ספר תהילים זה גם גדול, ולא כולם יקראו את הכל. אני אחבר סדר פרקי תהילים מיוחד. מיוחד לזמן מלחמה, הרב כתב לי 17 פרקים מיועדים לזמן מלחמה, 17 פרקי תהילים, שזה בדיוק לזמן שלנו. לקחתי את זה, שלחתי מיד לגרפיקאי, הוספנו שם על הביקוח ולמנצח בצורת המנורה, שמנו, מצאתי תפילה שהרב עובדיה חיבר במלחמה, שהוא עוד היה חי לזמנו, תפילה למלחמה, שמנו את זה, שלחתי עכשיו להדפסה 26,000 ספרים כאלה. כסף אין לי. שולח, יודע, יהיה, עצינו קמפיין, גם התחלתי לפרסם את זה, רוצים על 18,000 שקל על התהילים האלה, יוצאים לדרך, זה רוצה כבר 100, זה 200, בזמן השם, מקווה שיום חמישי זה יגיע אליי, יום ראשון, יוצאים, מדפיסים, עושים, בעזרת השם, עם ישראל מתגייס, אתה רואה את זה, זה מטורף. אבל לחשוב שכל זה קרה, רבותיי, ביום כיפור, הכל נחתם ביום כיפור. הכל נחתם ביום כיפור, למה וחשבונות שמיים. רבנו הרב יוזל כותב, שאדם שנהרג על ידי גוי, מעלתו גדולה ועצומה. אותם אלה מסכנים שנרצחו שם, גם אם לא היו שומרי תורה ומצוות, וגם אם היו רשעים, אומר רבנו הארי, אותו נשמה, לוקח אותה, אותו מלאך הממונה, לוקח אותה לגן עדן, מראה לה את המקום, את החופה ששם היא הייתה צריכה להגיע, ומאותו צער שהיא לא יכולה להיכנס לשם, זה המחילה שלה, מהבושה, זה המחילה שלה, ואז פותחים לה איזה חלון מאותו מדור, מסיים אותה לאט שהיא יכולה ליהנות מהמקום שהיא הייתה שם. וכך היא מגיעה לתיקון. זה רק מי שנהרג על ידי גוי. נמחה לו כל עוונותיו, הכל הולך, כל אלה קדושי עליון. כל אלה שנרצחו רבותיי ביותם יהודים, בגלל שהם יהודים, לא משנה מה היה העבר שלהם, לא משנה מה הם חשבו, מה הם עשו, מה הם דיברו, לא מעניין. הם זכו למות על קידוש השם, כל אלה קדושי עליון. אז אנחנו בוודאי בצער שנאבדו ממנו, זה לא פשוט מעם ישראל. צער על המשפחות. הם בוודאי הגיעו לתיקונם, הגיעו למקום הטוב ביותר. הגמרא בסוף מסכת סוטה, והגמרא בסנהדרין מביאים את הזמן שאנחנו נמצאים בו. דורי קוויתא דמשיחא, על סוף הגלות. אז עכשיו, יש מלא סרטונים שרצים ברשת. הרב ההוא אמר, זה מחר יהיה, זה אשתו נפטרה ואמרה שתגיד בחלום. והוא קם מהקבר וסיפר שיגידו. והוא חלם בלילה והתעורר באמצע והקליטו אותו. רבותיי, כל הדברים האלה לא מעלים ולא מורידים. הגמרא אומר, טיפח רוחם של מחשבי קיצים. אנחנו לא מחשבי קיצים, אנחנו צריכים להאמין בתור יהודי. אנחנו כל יום אומרים, כאילו שועתך, קיווינו, ציפינו כל היום. האמונה בביאת המשיח צריכה להיות כל רגע, כל שנייה. אנחנו אומרים 13 עיקרים, חלקם שהמשיח תעתיד להגיע. אדם שלא מאמין כל יום בביאת המשיח, הוא יש לו חוסר באמונה. אנחנו צריכים להאמין כל יום שיבוא המשיח. אז זה יגיד לי שעכשיו יבוא המשיח, מה החידוש? עכשיו צריך להגיע המשיח, הרגע. אז נכון שהגמרא אומרת שיש לי ביתה ויש אחישנה. מה זה ביתה ויש אחישנה? יש את הזמן שסוף העולם. 6,000 שנה קיים העולם, ובשביעי חרוב. נגמר, סיום העולם. זה ביתה. זה סוף העולם. לא משנה מה עם ישראל יהיו, זה המצב שהסיום נגמר, הסופר נגמר העולם. יש את הזמן שזה אחישנה. מה זה אחישנה? אומרת הגמרא, או כולו זכאי, או כולו חייב. או כולם ישראל צדיקים, או כולם ישראל רשעים. מה זה בעיתה, סוף העולם? סוף האלף השישי, לכאורה יש לנו עוד 200 פלוס. אז לפי דעת הרמב"ן, יש לנו עוד 17 שנה. אבל עוד פעם, לא ניכנס כרגע למספרים, אבל אין ספק שלפי כל מה שהגמרא מביאה, אנחנו נמצאים ברגעים האחרונים. הגמרא אומרת, אם ראית דור שהצרות באות בו, כנער, חכה לו. אם אתה רואה שהצרות הולכות וגדלות בר מינן, אתה לא יכול להבין. רבותיי, אם בר מינן שומעים על
על פיגוע שמישהו אחד, שתיים, שלוש, אנחנו מזעזעים. מדברים פה על 1,000 הרוגים. היינו צריכים לא להפסיק לבכות שנייה אחת. אם ראית צרות כאלה, רבותיי, חכה לו, למה? זה סימן שהמשיח מגיע. אומרת הגמרא, צירי חבלי משיח זה כמו חבלי יולדה. כמו אישה בהיריון שנמצאת עכשיו בחדר לידה, וככל שהכאבים יותר חזקים והיא צועקת יותר חזק, זה סימן שהתינוק קרב לצאת החוצה. ככל שתראה שהצרות רבות יותר, תדע שהצירים מתחזקים לקראת בוא המשיח. ולכן, אנחנו צריכים כפליים לתת לו אחריות. א', ביאת המשיח, רבותיי, יש כאלה חושבים שהמשיח יבוא, אהלן, המשיח, חיכיתי לך, הייתנו רטנטי, אפשר חיבוק. חברים, המשיח זה לא משחק. הגמרא אומרת, הזוהר הקדוש כותב שהמשיח בעבו יריח את האדם מהעבירות שלו ויערוב אותו. הוא יריח את האדם שידע מהעבירות שלו ולפי זה הוא יערוב את הבן אדם שלא ראוי. המשיח, רבותיי, זה לא משחק. אנחנו מוכנים למשיח ורוצים את המשיח, אבל אנחנו צריכים להיות מוכנים למשיח. כל אחד יחשוב על עצמו שמוכן למשיח. אנחנו נמצאים בשעות האחרונות, רבותיי, בצירי לידה האחרונים. כולנו חייבים להתחזק, כולנו חייבים אחדות, כולנו חייבים תורה, כולנו חייבים מסורת, כולנו חייבים יהדות, כולנו חייבים לחבק ולאהוב אחד את השני. ולא משנה מה הוא חושב, איך הוא חושב, שאותו רשע, יימח שמו אביו זכרו, המחבל הזה מגיע, הוא לא בודק אם אתה דתי, חילוני, חרדי, שמאלני, ימני, בעד או נגד, וכל מיני שטויות כאלה ואחרים. הוא רואה יהודי, חייב איתה מבחינתו, זה לא מעניין. אתה יודע, בדיוק רצו מישהי שהיא, לא השמאל הקיצוני, היא בעד הערבים והיא בעד הזה, ובעד זה באותה חתו דווקא. תראה מה זה. אין את זה. לא מוכנים. אין לא מוכנים. זה מה שאינטר ימח שימו, כל אלה שהתבלבלו, התפוללו בשואה, אינטר ימח שימו מה עשה, הוא אמר יופי, הנכד, הסבא רבא שלך יהודי, עשר דורות אחורה אתה בוא גם אתה, אתה לא מתאים לתן שלנו. נכון, זה מה שאנחנו צריכים להבין. זה מה שאנשים מבינים את זה. אנחנו יהודים, ויהודי יישאר יהודי, ולא משנה מי אתה ומה אתה ומה הדעות שלך, אתה יהודי. ויהודי רבותיי צריך להיות יהודי, ולא להתבייש ביהדותו. אנחנו צריכים ללכת עם כיפה ולשמור תורה ומצוות ולברך. יש כאלה שרואים מישהו ששם כיפה, ישר שואלים אותו מי מת, למה צריך לרוץ מישהו שייך מכיפה? רואים אותו מדבר עם הקוס, מה אתה עושה, תגיד לי, מה, מישהו נפטר? למה צריך להיפטר מישהו בשביל לברך? לבקש רשות מאבא? להודות לו על מה שהוא נותן? אתמול שלח לי סרטון אחד החבר'ה שמתנדב בזקה. שם נמצא בשטח עכשיו, הוא בוכה. הוא אומר, אתם לא מבינים מה רואים פה. תחפרו את המשפחות, תחפרו את הילדים, תחפרו את המשפחה. אתם לא מבינים מה קורה פה. אנשים נמצאים שם, זה פשוט אפשר להכין את זה בכלל. צריך להעריך, רבותיי. כל דבר שיש לנו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אתה מתבייש לברך? אתה מתבייש להגיד תודה לאבא? רבותיי, זה הזמן להיות גאים ביהדותנו, ולהבין שכמו שאמרנו, יהודי יישאר יהודי בכל מצב. רק השאלה עם יהודי שהולך בדרך אבא, או שיהודי שמתבייש ביהדותו ומחביא את זה. והנה עכשיו אנחנו רואים, עכשיו תיקח את הטייס, תיקח עכשיו את החייל שנמצא בעומק, שהוא שמאלני, והוא רשע, ומה שתקרא לו, תשאל אותו עכשיו שהוא בפנים. מה אתה רוצה שאני אעשה בשבילך? מה יגיד לך? תקרא פרק תהילים. תעשה איזה חסד, תעשה לי טובה, תעשה מה, תפלל עליי. אתה, מה לך ולתפילה? מה לך ולתהילים? יושב בסתר עליון. כל אחד, כל יהודי יושב בסתר עליון, בתוך הבטן שלו, אומר הבעל שם טוב, מתחבא עליונו של עולם. מתחבא שם היהודי שבו, ועכשיו הוא מתגלה, הוא רוצה את היהדות. כדאי, זה לא הזמן עכשיו לתת פתרונות לצבא, ולצהל, ולמערכת הביטחונית, מה לעשות ואיך לתקוף. המצב הפשוט, יורה שלנו, מהשיעור השם ישמור אותו, הוא נמצא בגבול הצפוני, דיברתי איתו, מהשיעור שלנו. עוד אנשים שנמצאים שם בשטח, יש לנו הרבה שמגויסים, גם בדרום וגם בצפון. המצב לא פשוט. המצב בכלל לא פשוט, בשנייה, רבותיי, יכול להיפתח פה מלחמת העולם. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, מה יציל את האדם בזמן סכנה, בזמן מלחמה? רק מצוות שהוא עושה אותם, שהוא לא חייב בהם. זאת אומרת, כשאני מחייב את עצמי במצווה שאני לא חייב בה, זה השמירה הגדולה שלך. מה זה? ציצית. ציצית, רק אם אני הולך עם בגד שהוא 4 כנפות, אני חייב ללכת עם ציצית. אם אני הולך עם בגד שהוא בלי 4 כנפות, אני פטור מציצית. מה אני עושה? אני לוקח בגד שהוא 4 כנפות ומחייב את עצמי בציצית. בזמנם כל הבגדים היו בנויים מ-4 כנפות, אז כל בגד היו קושרים לו ציצית.
היום אין לנו בגדים של ארבע כנפות. אומר התורה הקדוש, בזמן סכנה, בזמן מלחמה, בזמן שיש קטרוג עם ישראל, הדבר היחיד שיגן על האדם זה אדם שעושה דברים שהוא לא חייב בהם. ציצית אני לא חייב לעשות. לקבל שבת 10 דקות לפני הזמן אני לא חייב לעשות, שמירת שבת. להוציא שבת לפי רבי אדם אני גם לא חייב לעשות. לעשות זיכוי הרבים עכשיו, לפזר ציציות, לתת תהילים, לעשות חסדים, אני גם לא חייב לעשות. כל הדברים שאני עושה מחוץ למחויבות שלי רבותיי, זה הדבר היחיד לשמור עליך, על אשתך, על הילדים, על ההורים ועל כל הסובב לך. אנחנו כל אחד רבותיי צריך שכפץ עכשיו. צריך שכפץ הגנה לראות איך הוא שומר על עצמו, ולא להסתפק רק בהלכה היבשה, זה מה אני עושה, מה כתוב אני עושה. תחפש מעבר. אנשים עכשיו קנו עוד קניות באלפי שקלים, קידצו את הבית שלהם למים, מה לא קנו, היית כמו לאושרת. מלחמה, מלחמה, אנשים הרלות. מה זה? כמויות של קמח ומים. אין אפילו טרנזיסטור ברוזנפלד לא השאירו. טרנזיסטור של פעם נהיה להיט עכשיו. אין להזיק. למה? אתה אומר שיהיה. רבותיי, בענייני העולם הזה, אתה אומר שיהיה. בואו נעשה לעצמנו שכפת צורבני. אתה רואה? תקשח. אותה אישה הזאת, הגיבורה הזאת, שהייתה באופקים עם בעלה. חמש שעות ביחד עם מחבלים. איך היא נשארה בחיים? היא נכתב לה משמיים, שהיא לא תלך. אתה רואה אנשים שהיו כביכול, איך הוא מת? הוא היה במרחק, וזה היה צמוד למחבל ולא קרה לו שום דבר. אחרי התלמידים שלנו, הבן שלו גם היה במסיבה שם, היה עם חברה שלו. חברה שלו שמעה את חברה שלה צועקת, עשתה סיבוב, היא ליגש אליה, באותו רגע קיבלה כדור בראש, הוא בשנייה האחרונה הצליח לברוח. הוא לא מפסיק לבכות, ואמין, זהו, הוא יושב, הוא כמו איזה פסל, רק בוכה כל היום. הוא ראה את ההצבעות שם, חברה שלו נרגעת בסדר ממנו, הוא רק ראה אנשים גופות מסביבו. מטורף, איך הוא והיא לא, איך היא נרגע והוא לא? אין לזה הסבר רבותיי, מי שיש כתובת, מי שיש לו, היה צריך ללכת, הלך, מי שלא היה צריך ללכת, לא משנה איפה הוא היה, באיזה סיטואציה, הוא לא ילך. והמטרה שלנו רבותיי כרגע זה לחפש שכפץ רוחני עלינו. שכפץ רוחני עלינו זה כל אחד יחפש איפה אני לא חייב לעשות, ופה אני חייב לחייב את עצמי לעשות. כמו שאמרנו, זה ציצית, זה דברים שאני לא מחויב בהם ואני עושה אותם. כל אחד ייתן יד. כל אחד ייתן יד רבותיי, ואיפה שאפשר, בחסד, באהבה, גם אם אתה לא יכול בעצמך, שתף אחרים. היום הכוח שיש ברשתות החברתיות זה מטורף, בשנייה אחת אתה מגיע לכל המדינה. זה לטוב ולמוטב, אדם שרוצה חלילה להרוס משהו, בשנייה אתה עושה, היום בבנייה שיש לנו, אתה רק מריץ, מחבר בין זה להוא, זה נוסע, זה לוקח, זה... רבותיי, זה מטורף. גם תפילין רבותיי, יש לי מלא בקשות של חיילים שרוצים תפילין, מי שיש לו תפילין מיותרות בבית, שהם לא בשימוש, שישמח לקבל אותם, להעביר אותם הלאה. זה דברים רבותיי שאתה יכול, זה שואל את זה, זה שואל את ההוא, זה שואל את זה, זה שואל את ההוא. ואנחנו ברוך השם יכולים להפוך פה את המדינה לכולם עם הקדוש ברוך הוא. וברגע שהקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו לא מפחדים, לא שום דבר. הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה לנו תהליכים. מה התהליכים שלו? אין לנו מושג. אלה יושבים בבור ומכינים כל מיני טקטיקות, מה לעשות, איך לעשות, אבל הקדוש ברוך הוא שלו את הדרך שלו, את המסלול שלו, את המפה שלו, איך הוא עושה אותה ומה הוא עושה. ובדיוק יש לו תוכנית מצוינת, איך אנחנו בעזרת השם נצא מזה בעזרת השם לגאולה ברחמים. אנחנו עכשיו צריכים רק לסנגר על עם ישראל, לאהוב את עם ישראל, לחבר את עם ישראל. ספר בראשית שהתחלנו עכשיו רבותיי זה ספר האמונה. ספר האמונה, אמת ואמונה. אז הגאון מווילנה אמר שבזמן המשיח הניסיון הקשה ביותר זה יהיה ניסיון האמונה. יהיה ניסיון האמונה, את האדם שואל שאלות, מה זה? מה זה? להבדיל, כמו שאנשים שאלו, איפה השם היה בשואה? אז אני שואל אותך, איפה השם היה בזה? רבותיי, השם ימצא בכל מקום, והוא שומר על הכל, והוא הכל מסודר, והכל מאורגן על פרטי פרטים. שאתה בסוף תראה את התמונה במלואה, אתה מבין למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. יש גמרא, שהגמרא מביאה במסכת מנחות על משה רבנו שעלה למרום. כשמשה רבנו עלה למרום, אומרת הגמרא, הראה לו הקדוש ברוך הוא דור דור דורשיו, דור דור ברחמיו, הראה לו את כל הדורות. משה רבנו יושב ומסתכל את כל הדורות, ועד שהוא מגיע לדורו של רבי עקיבא. רבי עקיבא בגיל 40 חזר בתשובה והקים קהילות, הקים 24,000 תלמידים. עומד משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, תראה לי אותו. אומר הקדוש ברוך הוא בכבוד. אומרת הגמרא, משה רבנו יושב בישיבה של רבי עקיבא, ויושב ושומע את דברי תורתו של רבי עקיבא. חלשה דעתו, משה רבנו לא מבין את הדברי תורה שרבי עקיבא מוסר, לא מבין. חלשה דעתו, עד ששאלו את רבי עקיבא שאלה, ואמרו לו רבנו מה זה, אמר להם הלכה למשה מסיני. באותו רגע נתקערה דעתו של משה רבנו, אמר,
סוף סוף מישהו מזכיר אותי פה. הלך משה רבנו אצל הקדוש ברוך הוא, כבודו של עולם, כזה גדול יש לך בעולמך, אתה נותן תורה על ידי, תן את התורה לרבי עקיבא. תראו מי זה רבי עקיבא. בן גרים, בגיל 40 רק חזר בתשובה, תראו לאן הוא הגיע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, ככה עליתה במחשבתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה הקדוש ברוך הוא, הראת לי כבודו, תראה לי מיטתו. הגמרא בברכות סמך א' מביאה שרבי עקיבא מת ביום כיפור. איך הוא נפטר? סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, לקחו כל פן של תפוח אדמה והתחילו לקלף לו את האור. קשרו אותו בזנב הסוס והתחילו לגרור אותו בכל העיר, רבי עקיבא. התלמידים שלו צועקים, רבנו, זו תורה וזו שררה. אמר להם רבי עקיבא, כל ימי חיכיתי לרגע הזה, שאני אומר בקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך, אפילו נותן את נפשך, בכל לבבך, קיימתי. בכל נפשך, איך אני יכול לקיים? חיכיתי לרגע הזה שיערכו אותו על קידוש השם. תורה. אומר הקדוש משה הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שררה, ככה מגיע לו למות לגדול הענק הזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, היא עוד מילה אחת, תהפוך את כל העולם כולו למים. שואלים חז"ל, תגיד לריבונו של עולם, מה זה בריחה מהמציאות? מה זה התשובה הזאת שאומר הקדוש ברוך הוא לרבי עקיבא, שתוק, אני אהפוך את זה? תגיד לי, אין לי תשובה, מה זה התשובה הזאת? לא, שאלה חזקה, מה התשובה הזאת? זה התחמקות. כן, נראה התחמקות. אומר המגיד מדובנה, אני אענה לך משל למה הדבר דומה. אומר המגיד מדובנה, היה מלך אחד שהיה לו בן יחיד. הבן הזה חיכה שנים עד שהוא יגיע, והנה סוף סוף הגיע לו הבן שלו, והוא הלך וגדל והגיע לגיל של חתונה, וחיפש לו כלה מיועדת לבן המלך, עד שהוא מצא את הכלה המיועדת, והנה החתונה הגדולה ביותר והמפוארת ביותר. המלך רוצה את החליפה המפוארת ביותר, הזמין את טובי התופרים. עד שמצא מישהו, אמרו לו, זה מספר אחד בעולם. הוא יקרן, אבל זה מספר אחד בעולם. אמר יקרן, יקרן, אני מלך, מה שהוא רוצה יקבל. בא אליו התופר, אומר, אדוני המלך, אני צריך 20 מטר חוט זהב, אני צריך אבנים טובות, אני צריך יהלומים, אני צריך 100 מטר בעד זה, אני צריך, חוץ מזה, 100 אלף דולר על העבודה. אתה לא קיבלת מה שאתה רוצה, לקח מידות, שידר לו את הכל, אומר לו, עוד חודש אני חוזר. הלך אותו חייץ ותפר למלך את החליפה, הגיע למדידות, מוכן לחליפה והגיע אל המלך, הוא מלביש את המלך, המלך כולו מבסוט במערה, אומר, מה זה הדבר הזה, אני יותר יפה מהחתן? אלא יחשבו שאני החתן, תראה איזה יופי! אמר לה, זה, תכינו את כל השרים, תכניסו אותם לחדר, אני רוצה להראות להם את החליפה. נכנסו לחדר, כולם, בא המלך, כולו לבוש עם החליפה, אמר להם, נו, מה אתם אומרים? וואנה, המלך לא אומר דבר כזה, באמת משהו מיוחד. אבל בכל מקום צריך להיות איזה קרצייה אחת שחייב להרוס את המסיבה. אמר, אדוני המלך, עם כל היופי שבדבר, והעבודה נפלאה, אבל החייף גנב. אתה לא, מה גנב? איך הגעת לגנב? אדוני, אני שר האוצר, אני אחראי כספים, אני אומר לך, חייף גנב. למה גנב? לא, תראה במפרט, הוא אומר לך, 20 מטר בד. אדוני המלך, כולך מטר ושייבה, איפה הוא 20 מטר בד? לא מספיק לקח חבילה לעבודה, לקח עוד 18 מטר מהבד, כל מטר בד עולה פה 10,000 דולר. אומר לך, 100 מטר חוט זהב, איפה נכנס פה 100 מטר? כולך מטר. גנב פה עוד 80 מטר חוט זהב, עשה לך קופה מהצד, על כל מה שהוא לקח לך מהצד, עוד מאות אלפי דולר. כולה הורים, צודק. קורא לך חייט, אדוני החייט, יש פה תלונות עליך. מה התלונות? תלונות הגנב. לקחת בד, לקחת זה, לקחת בו, לקחת מצרכים ושווי מאות אלפי דולרים. חיית מתחיל לצחוק, אתה צוחק, מאשימים אותך בגניבה, אתה צוחק. אין מדיני המלך מכילה, אבל השרים שלך חכמים מאוד, זה חכם וזה, כל אחד וזה, אבל מקצוע החייטות הם עמי ארצות. או לא, אדוני המלך, זה שאתה מטר, זה לא אומר שהבד הוא מטר. יש לך היקפים ידיים, היקפים רגליים, היקפים של הבטן, ברוך השם, חתיכת בטן, יש לך היקפים. כל הזה הולך פה, והנה יש לי פה בסכין, את כל מה שנשאר מהגזירות, הכל פה בבקשה אצלך. המלך, אדוני המלך הוא גנב, שקרן, אל תאמין לו. חיית אומר, אדוני המלך, אין לי בעיה. יש לי פה, אתה רואה את הדבר הקטן הזה פורם. אני יושב פה שעה בחדר, אני פורם לך את החליפה ואת המכנסיים אחד לאחד ומביא לך כל סנטימטר ממה שלקחתי ואני מחבר לך את הכל ומביא לך את הכל. אבל תדע לך, אחר כך אני צריך חומר חדש ועבודה חדשה מההתחלה, אני אעשה את העבודה שלי. אמר למלך, לך, עזוב אותו, תן, תשתקו כבר מהשטויות שלכם, תשאיר את החליפה ותלכו. אומר המגיד מדובנה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא עשה לנו חליפה מדוגמת, מסודרת. אתה בא ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך פה? משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, למה הרגת את רבי עקיבא ככה?
אמר הקדוש ברוך הוא, שתוק, עוד שנייה אחת אני אפך את כל, הכולו, את כל העולם כולו למים. מה זאת אומרת? אני אפרום את כל העולם, יחזיר את העולם מתום ובור, לתחילת בריאת העולם, ואני אראה לך למה עשיתי כל דבר ולמה הוא עומד בצורה כזאת. אז זה לא בריחה מהתשובה, אלא זה התשובה. אני לא יכול להריץ לך עכשיו בחליפה שתפרתי, להראות לך כל סנטימטר בחליפה להנצלה. אני צריך לפרום את הכל, להראות לך הוכחה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה רוצה שאני יראה לך למה רבי עקיבא, אני צריך להחריב את העולם ולפרום אותו מחדש. אתה רוצה את זה? בוודאי שלא. לכן בבקשה, אל תשאל שאלות. אם אין הרבותיי שאנחנו רואים, משה רבנו לא הבין. אנחנו יכולים להבין מה קורה פה בעולם? אנחנו יש לנו שאלות מה קורה פה בעולם? אין לנו שום הבנה, זה כואב, זה מפליא, זה הרבה אמונה, רבותיי, הניסיון באמונה, כמו שאמרנו, הגאון מבינה אמר שהוא אחרי זה קשה ביותר, צריכים להתחזק באמונה, צריכים להתחזק בקדוש ברוך הוא בביטחון, ולדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, וכל זה, זה רק לטובתנו ובשבילנו. אך, אנחנו לא רואים את זה? כאילו משה רבנו לא ידע. יש סיפור, רבותיי, מצמרר מאוד, פעם סיפרתי אותו בשיעור, בזמנו של הבן ישראי היה מקובל גדול שקראו לו רבי שמעון אגסי. היה תלמידו, היה קודש קודשים. היה יולד, ילד כרבותיי שקראו לו אהרון. הילד הזה היה תלמיד חכם עצום, ידע את כל התורה בעל פה ישר רב. הגיע לגיל 16, היה בקיא בש"ס, בא בירושלמי, זוהר, בקיא בכל. הגיע לגיל 16, אז בזמנם המתחתים יותר מוקדם, כבר הציעו לשידוך. מי מציע שידוך? רבי שמעון אגסי, הבן שלו גדול הדור, בן כזה בכלל. הציעו לו את הבת של אחד מבני הקהילה, משפחה מופלאה, עשירים, בני תורה, לילה ולילה. עשו את האירוסין בפר ואדר, כל המדינה שם כולם סמכו, הבן של הרב, ואז רבותיי מגיע יום החתונה. כולם מחכים ליום החתונה, כולם רוצים לבוא ולחגוג ביחד עם הרב, הבן איש חי, רבי שמעון אגסי, כל גדולי עולם. תקשיבו טוב רבותיי, מגיע יום החתונה, בבוקר היה הבן קם, אהרון הצדיק הזה, ואומר, אבא, כואב לי הראש. הרב, חצי דקה. עכשיו 8:50. אומרים שיבוא ב-9 יהיה פה זה. אם כן, אנחנו שומעים אזעקה, אני פותח את הדלת הזאת, יש פה מקלט 10 מטר. 20 מטר מפה. מקלט טוב, מקלט טוב. אומר הבן ישראי, אומר, סליחה, הבן של רבי אהרון, רבי שמעון אגסי והאהרון הצדיק הזה, קם בבוקר של החתונה שלו. אומר לאבא שלו, אבא, כואב לי הראש. שתי מים. הלך להניח את הראש שלו קצת, הילד שלו, רבותיי, הלך מן העולם. נפטר ביום חתונתו. לא קם. שכב במיטה, לא קם. היום החתונה שלו. כל העולם, כל המדינה שם, כל הזה, כולם היו בשוק. הבן של רבי שמעון אגסי, מקובל עצום, הוא בעצמו היה קודש קודשים. ביום של החתונה שלו הוא הולך לישון ולא קם. כואב להראש שהוא לא קם. איך יכול להיות? כולם לא הפסיקו לדבר על זה. איפה? איך זה יכול להיות? שאלות נפועד אחר כך. ביום שבת, רבותיי, היה שיעור גדול של הבן ישחי. הבן ישחי היה בשבת דורש ל-3,000 איש. 3,000 איש בשיעור שלו של שבת, בשבת הגדול ובשבת תשובה, 10,000 איש בשיעור שלו. בלי רמקולים, בלי שום דבר. כשהבן ישחי נפטר, הלך לעולמו, הבן שלו רבי יעקב החליף אותו בשיעור שלו, והוא מדבר בשבת בשיעור, ולא שאומרים לו, הרב, לא שומעים! איך אתה יכול לדבר ל-3,000 איש? מי ישמע אותך? ל-10,000 איש? אמר להם, אתם חושבים שאבא היה מדבר, היו שומעים אותו? השכינה הייתה מדברת מגרונו, היו שומעים אותו. מי יכול לדבר לכמות כבר בלי רמקולים? רבותיי, הבן איש חי שומע את כל השאלות, איך יכול להיות שהתלמיד שלך, הבן שלו, הגאון הזה, ביום החתונתו, הלך מן העולם? איפה ההיגיון פה? באו ושאלו את הבן איש חי, איך זה יכול להיות? אמר להם, הבן איש חי, בשיעור בשבת אני אדבר על זה. שיעור בשבת באו אלפים אלפים של אנשים לשמוע את הרב מדבר, ורוצים לשמוע מה עומד מאחורי זה. עלה בן ישראל לדרשה ואמר להם, רבותיי, כתוב בפסוק, כל רעמך בגלגל. מה זה כל רעמך בגלגל? שיש לך רעם, רעש. אתה לא מבין למה זה קרה, איך זה יכול להיות? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? בגלגל. אומר להם הרב, אל תקריא בגלגל, אלא בגלגול. הוא, כל אחד שקרא לו משהו כזה, אתה לא יכול לדעת מה היה בגלגולים קודמים. והתחיל הרב לספר להם על הגלגול של אהרון הצדיק הזה, מה היה בגלגול שלו, ומה הוא בא לעשות ולמה הוא נפטר. אמר להם, כל מה שאתם רואים רבותיי,
זה הכל בעיה חיצונית, אבל הכל זה גלגולים וסיבות וסיבי סיבות שהקדוש ברוך הוא עושה, רק הוא לבדו יודע למה ואיך ובאיזה צורה. הכל כתוב, הכל מדוקדק, הכל מסודר. ממילא רבותיי, בעין הבשרנית שלנו אנחנו לא יכולים לראות שום דבר, אפילו משה רבנו לא הבין כמו שאמרנו, אבל הכל מסודר, הכל מדוקדק, ואנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. אז יש לנו עכשיו ניסיון באמונה, והקדוש ברוך הוא בודק אותנו. מובא רבותיי שעד כדי כך שבימות המשיח, כמו שהיה בזמן אליהו הנביא שהוא הקריב קורבנות והבעל הקריבו קורבנות וירד אש מן השמיים לאליהו הנביא ולבעל לא ירד אש מן השמיים עם אותם נביאי שקר, נביאי הבעל, אומרים חז"ל, אומר רבנו האריזה, דע לך שיבוא המשיח יהיה גם סיטואציה הזאת של הקרבת קורבנות, שיבוא מעם ישראל יקריבו קורבנות, אליהו הנביא מי שיבוא לבשר לנו, וגם יעשו הצד השני, ולצד השני ירד אש מן השמיים, ואליהו הנביא לא ירד מן השמיים. זה לראות מי האמונה שלו גדולה וגדולי ישראל. שאפילו שאתה תראה דבר שהוא הפוך מהמציאות, אתה עדיין דבק בגדולי ישראל, רק אלה ינצלו וילכו עם המשיח. אבל מי שלא ילך, מי שירד, ויגיד, הנה, החרמת, הוא חס ושלום, ילך השם מרחם ולא יזכה להיות בגאולה הזאת. לכן רבותיי, אנחנו רואים כמה עכשיו הקדוש ברוך הוא מנסה את עם ישראל באמונה וביטחון. לא פשוט. הרבה שאלות, הרבה קושיות, אבל אנחנו אין עוד מלבדו. הסימן האחרון שהגמרא מביאה בסוף כסף לצוטה, זה עד שיאמרו שאין עוד מלבדו. כל יהודי תשאל היום מה? מה אתה אומר? צבא, אה? איזה צבא, אחי, הקדוש ברוך הוא. אם השם לא ישמור עיר, שאף שקד שומר. אין אף אחד. ברגע שהיהודי יגיע לתכלית הידיעה שהקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, ואף אחד לא יכול לעזור חוץ מהקדוש ברוך הוא, ממילא רבותיי, זה הסימן של הגאולה. ואז מה? בא דוד באמריקה. מה קרה לך עכשיו? ביידן שלח לנו את הנושאת מסטוסים, הגאולה בעולם, שלח לנו את זה, אנחנו מסודרים. ראינו הקדוש ברוך הוא ירדים את כל הגבול, ירדים את כל המערכת, ירדים את הכל, רבותיי, אסור לנו לסמוך באף אחד. אסור לנו להאמין באף אחד. רק הקדוש ברוך הוא יציל אותנו וישמור עלינו מכל אויבינו ושונאינו. כולם רוצים להורגנו. כולם רוצים ברעתנו, ואנחנו רק על ידי אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. ולא רק להגיד בעזרת השם וברוך השם. תראה את זה ביום יום שלך. תקום, תניח תפילין, תלך לבית הכנסת, תעשה חסד, תתרום, תיתן, תעזור, איפה שאפשר, לא רק בדיבורים. יש אנשים שבדיבורים טובים, אבל מעשים לא עושים שום דבר. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות שאנחנו עושים עם זה משהו, הלכה למעשה. וזה היסוד הגדול, רבותיי. זה אנחנו צריכים להתחזק. כמה שיותר לעבוד באהבת חינם, כמה שיותר בחיזוק. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אומר הזה, אומר הבעל הטורים, למה התורה התחילה באות ב'? אז יש את התירוץ הידוע, למה התחילה התורה באות ב' ולא באות א'? שתמיד שתסיים את התורה, תגיד, אני סיימתי את התורה. ידעו לך, למדת את האות א'? לא? תחזור עוד פעם. א', מי זה א'? זה אלופו של עולם. ב', בראשית ברא אלוהים. קודם כל, תאמין בקדוש ברוך הוא. תחזור עוד פעם. תראו את השס שלנו, כל הגמרות מתחילות בעמוד ב', למה לא מתחיל באלף? כי גם כשציין את המסכת, אגיד לך, סיימת את עמוד א', לא, לא היה, תחזור עוד פעם, חפש אותו. תמיד בתורה יש לנו, יש עוד פעם, הדור והדור, ואת תצטרך לבעל הדור עוד ועוד, ככל שאדם עומד ומעמיק בה ומוצא בה יותר, ויותר ויותר ויותר. זה התורה שלנו. בראשית ברא אלוהים אומר, אומר הבעל הטורים, מה זה בראשית? ב', זה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. שתי תורות, בית תורות. בראשית ברא אלוהים, סופי תיבות, אמת. הקדוש ברוך הוא חותמו אמת. אין דבר בעולם הזה שקורה סתם. הכל אמת, הכל מדוקדק, על אלפית המילימטר. אין טעויות אצל הקדוש ברוך הוא. אין שום טעות, הכל כי צדיק וישר הוא. הרי אנחנו לא רואים את זה? שוב אנחנו חוזרים אותה נקודה. העיניים שלנו אטומות, לא יכולים לראות. היה אחד הגדולים שהתלמיד שלו תמיד הוא היה צועק, ריבונו של עולם, מצרות, כמה בעיות, כמה זה. והתלמיד שלו, לפני פטירתו של הרב, אמר לו, רבנו, בבקשה ממך, אחרי שאתה הולך מן העולם, תבוא אליי בחלום ותגיד לי, תסביר לי, תן לי קצת הסברים, מה קורה פה? אמר לו, אני אהפוך את העולם ויריש עולמות למעלה. אותו נפטר מן העולם, אותו צדיק, ואחרי כמה יום בא התלמיד שלו, אמר לו, רבנו, מה קורה שם? אמר לו, הכל מעולה. הכל מצוין, אני לא רואה פה שום בעיה. בעולם הזה אנחנו לא רואים את הפאזל שלם, אנחנו רואים חצאי תמונות. הוא עלה למעלה, הוא רואה את הכל את הפאזל שלם. הוא רואה מסודר, זה משלים את זה, זה מסדר את זה, זה בדרך לשם. קדוש ברוך הוא, התמונה היא מלאה, שאנחנו רואים חצי תמונה, זה נראה קשקושים, לא מובן מה קורה פה. הוא עלה למעלה, הוא רואה הכל מסודר, הוא אומר לו, אני לא רואה שום בעיות, הכל בסדר. וזה היסוד לעבודה שאנחנו צריכים להתחזק בו.
כל אחד יחפש איפה שיכול להתחזק. עכשיו האחים שלנו צריכים עזרה. האחים שלנו נמצאים בגבול, נמצאים בגזרה, כל בצפון, בדרום, כולם נמצאים במקום סכנה. איך יכולים לעזור להם? רק בתפילה. איש האחים יעזורו לאחים יאמר חזק, רק לחזק אחד לשני, וללמוד, להתחזק ולהתעלות, ובאחדות. שאין אחדות, לא שווה כלום. כשחס ושלום יש לשון הרע, יש מחלוקות, מחלוקות זה ראשית אותיות חלק מוות. אדם שנמצא במחלוקת בר מינן, השם מרחם. צריך לעבוד באחדות ובאהבת חינם. כמה שנאהב אחד את השני יותר, כמה שנחבק אחד את השני, לא רק בשעה צרה, אלא באמת כל הזמן, לראות את הטוב שבשני, לראות את הקו זכות שבשני. הרי לראות חובה זה הכי קל שבעולם, ולראות קו זכות, לשנות את המידות שלנו. חפץ חיים אומר שיותר קל, יותר קל לסיים את השעס מאשר לשנות מידה אחת. סיים שעס, אשריך, סיימת. נו, אבל אדם כעסן, אדם גאוותן, אדם שמוציא שם רע, אדם שהוא בעל מחלוקת. יש אדם שבכל מקום מחפש רק רע. איך הוא מסתכל, אם אח שמו זה, למה הוא שם את זה פה, ולמה לא, לא יכולנו להוסיף פה בילונות, ולמה האור לבן ולא צהוב, לא עושים את העיניים. יש אחד, כל מקום נאץ, איפה שהוא מגיע, מחפש מה לעשות. ויש אדם שהוא טוב לו, איפה שהוא נמצא, הוא אומר, בוא נה, איזה יופי, איך דאגו לי, איך נתנו, איזה כיף, איזה אווירה, איזה יופי. אדם צריך להתרגל להיות עם עין טובה, לראות את הטוב שבשני. איך אמר רבי יונתן אישית, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם שתי עיניים. אחד לראות את הטוב שבחברו, והשני לראות את החסרונות של עצמו. אומר אבל מה לעשות שהיום, לצערי אנחנו עושים את זה הפוך. באחד אנחנו רואים את החסרונות של החבר, בשני אנחנו רואים את המעלות שלנו. לראות את המעלות של החבר, החסרון שבי לא טוב, אני צריך לתקן את עצמי. אמר הרב, למה אני רואה מהשחור שבעיניים ולא מהלבן? אמר הרב, כי עד שלא שחור לך, אתה לא יודע כמה לבן לך. לצערנו לא יודעים להעריך. חז ושלום קורה משהו, פתאום כולם מעריכים. היי, מה קרה? למה אתה עכשיו לא הערכת? זה הטבע של האדם. כשאנחנו מצב כזה, צריכים לדעת ולהעריך את מה שיש לנו, ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ולהודות לו על הקיים, ולהתפלל ולהתפלל ולהתפלל. אי אפשר לשבת בבית. אם כל מי יישב בבית ורק נהיה כתבים לענייני חדשות, זה לא ייתן ולא יועיל. נכון שאנחנו בסקרנות ובפחד, ויש אנשים לחוצים, קודם כל זה חשוב מאוד להרגיע את הבית. הלחץ הזה לא תורם שום דבר, זה רק רוצה נזק. אנשים נשארים אחר כך לבעיות נפשיות מזה, וזה גורם רק לא טוב. דרך להיות באמונה, עכשיו צריך לדבר הרבה אמונה בבית. שהקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, לשמור על עם ישראל, לספר סיפורי אמונה, סיפורי השגחה, לחזק את הבית. עכשיו הבית צריך חיזוק, אם זה הנשים, אם זה הילדים, כולם צריכים. ואבא בעצמו, הגבר של הבית, צריך להיות המחוסן בדבר הזה. אם הוא בעצמו חלש, והוא בעצמו יש לו נגיעות באמונה, והוא בעצמו שואל שאלות, אז מה בני הבית? נמצאים בתוך הממד של פשעת ההזקה, שרים, אנחנו ישבנו בממד, חלנו לשיר שירים. שמח, שירי כיסופים לקדוש ברוך הוא, שירחם עלינו. שירים של להגיד, ריבונו של עולם, תגאל אותנו. כל מיני דברי אמונה, דברים להנחיל את זה לנו. קודם כל, כשאדם מדבר על זה, הוא מנחיל את זה לעצמו. זה מה שחשוב ברגעים האלה, לדבר עכשיו, מה היה, איך היה, זה לא יועיל ולא לא ייתן שום דבר. כל אחד מאיתנו, רבותיים, חייבים, חייבים, חייבים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה יחד שמי שברא את השמיים ואת הארץ זה הקדוש ברוך הוא. בראשית, אומרים חז"ל, בשביל ישראל שנקראו ראשית. מי מגיע לארץ ישראל? רק לעם ישראל. מתי מגיע לעם ישראל לארץ ישראל? רק בזמן שהם שומרים תורה ומצוות. אומרת הגמרא, אנשים שנמצאים מחוץ לארץ, האדמה מקיאה אותם. מי הקדוש ברוך הוא שולף מארץ ישראל? מקיאים אותם, האדמה לא רוצה אותם פה. מי שיש לו זכות בארץ ישראל להיות פה, ויש לו זכות גדולה, כל 400 שאתה הולך בארץ ישראל, יש לך מצוות יישוב ארץ ישראל. מצווה שאתה עושה בארץ ישראל היא כפולה ממה שאתה עושה בחוץ לארץ, ככה אומר רבנו ארי זה. אומר רבנו ארי, למה יש שני ימים טובים בחוץ לארץ? אנחנו עכשיו עושים שמחת תורה, יום אחד, בחוץ לארץ, שמחת תורה יומיים. כל החגים שם כפולים, למה? אומר רבנו ארי זה, כי בארץ, בחוץ לארץ צריכים לעשות כפול בשביל להגיע למעלה של יום אחד בארץ ישראל. עכשיו זה גם לגריאותה. מצווה אחת שאתה עושה פה היא כפולה, אבל חלילה אם אתה עושה פה עבירה אחת, היא הרבה יותר גרועה ממה שאתה עושה בחוץ לארץ. כמו שאומר הזוהר הקדוש שארץ ישראל היא פלטין של מלך. זה כמו שאתה תלך בתוך הטרקלין של המלך ותזרוק לו בננה על הרצפה, או שבחצר תזרוק על הרצפה, איפה יותר יקרסו עליך? תגיד, אתה נורמלי? בתוך החדר של המלך אתה זורק את הקליפה על הרצפה, הכעס לא הרבה יותר גדול. ארץ ישראל זה טרקלין של מלך. אדם עושה פה מצווה שווה פי כמה וכמה, אבל בר מינן אדם עושה פה עבירה, אדם יש לו חוסר באמונה, חוסר בביטחון,
הטרוניה כלפיו היא הרבה יותר קשה מאדם שנמצא בחוץ לארץ. אז זכינו להיות בארץ ישראל. לא רק להגיד אני ציוני, אני יהודי, במה זה מתבטא? זה שאתה נמצא פה בארץ? להיות בארץ ישראל, בשביל ישראל שנקראו ראשית הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה לשמור שבת, לשמור תורה ומצוות, להניח תפילין, לשמור טהרת המשפחה, ללכת עם ציצית, לעשות את כל דברי חז"ל, שולחן ערוך. שולחן ערוך, רבותיי, זה לא ספר המלצות ולא ספר מתכונים. זה ספר הלכה שאדם חייב לנהוג סעיף סעיף, הלכה הלכה לעבור וינהוג בו. ואם אתה מניח תפילין ברוך השם כל יום ולא למדת הלכות תפילין, יש מצב שאתה לא מניח תפילין, כי אתה לא מניח אותם במקום. אם אתה שומר שבת והולך לבית כנסת אבל לא למדת הלכות שבת, אז החפץ חיים כבר כתב בהקדמה שלו, וככה הביא גם רמיות הנביא, הביאו את זה גדולים, שאדם שלא לומד הלכות שבת מובטח לו שהוא מחלל שבת. אז איזה פדיחה זה שאדם יבוא אחרי 120 יגידו לו, תגיד, אתה יודע שלא הניח תפילין? אתה יודע שלא שמרת שבת? ריבונו של עולם, אני? שאלת בית כנסת, שלוש תפילות, אני, שבת, מה? אתה חיללת שבת. על עברת, על בורר, על טוחן, על לש, על מבשל, על כותב, על מוחק. אני? כן. אתה בשבת ישבת, הבקבוק יצא, כל היצא כפואה מהמקפיא ככה מבסוט, איזה יופי, ואתה משם הוא יושב ומתחיל לעשות אותיות, לצייר על חיללת השבת. לא שמת לב אפילו, באת ציירת לעדים. אתה באת והוצאת עכשיו את העצמות של העוף שיצבן אותך בצלחת, הוצאת בחוץ, חיללת השבת. חילול שבת זה לא דווקא לנסוע באוטו, זה לא להדליק אש. חילול שבת זה מה שחכמים גזרו לנו למתי תוות מלאכות. אדם שלא ילמד, הוא בטוח יחלל שבת. אדם שלא ילמד יחלל תפילין, הוא לצערנו אולי לא מניח תפילין. כל המצוות שיש לנו האדם עושה אותם, אדם שלא ילמד ללחוץ נטילת ידיים מסעודה, יש מצב לדעות שהוא לא נותן ידיים. החזון איש פעם היה באירוע בבני ברק. הוא היה בתור שם, היה שם עשרות אנשים, הוא מחכה בתור. שהגיע התור שלו, שהם הגיעו לשם, עשרות אנשים נטלו ידיים. אמר החזון איש לתלמיד שלו, רק אחד מכל אלה שנטלו פה ידיים, נטל ידיים כהלכה. דובר על בני ברק, דובר על זה, גם צריך ללמוד. האם אתה נותן את זה עד סוף הפרק? האם אתה נותן כהלכה? איך אתה מוריד את זה? מה אתה נותן לפני מה? ימין, שמאל? איך אתה נותן? כמה פעמים? רביעית, לא רביעית? כלי נקוב, כלי שבור? מלא הלכות. אתה עושה את זה. מי שלא עושה מסכן, ככה גדל, לא שומר תורה מצוות מסכן, עוד לא הכיר את היופי של התורה. השם יעזור ויחזור אותו בתשובה, אבל אתה כבר מכיר, ואתה כבר נותן ידיים, אתה מברך ברכת המזון, אתה הולך עם ציצית, ומניח תפילין, שומר שבת, ובסוף יגידו לך שלא עשית את זה, זה הכאב הכי גדול ביותר. ולכן עלינו לפשפש במעשינו, כמו שאומרת הגמרא, לפשפש במעשיו וימשמש במעשיו. מה ההבדל אומר רבנו יונה בין פשפוש למשמוש? לפשפש זה להוציא את הזבל מהטוב, לזרוק את מה שלא טוב. למשמש זה גם מה שטוב, אני בודק כמה הוא איכותי. אחרי שפשפשנו מעצמנו, זה עבודה בפני עצמה, להוציא מעצמנו מידות רעות, זה עבודה קשה מאוד. אבל בוא נעבוד במשמוש. משמוש יותר קל מפשפוש. דברים שאני כבר עושה אותם, למשמש בהם כמה הם איכותיים. האם שאני בא שהכל נראה בדברו, אני באמת מגבל מה שאני אומר? האם שאני בא ברכת המזון, אני באמת מבין מה אני אומר? שאני אתפעל 18, אני זוכר מה אמרתי? האם כשאני מתפלל, אני באמת מרגיש שהתפללתי, שקראתי טקסט ויאללה, סוף סוף סיימתי עם זה? האם כשבירכתי עכשיו, אני מבין שיודעתי לקדוש ברוך הוא ובזכותי ירד שפע לעולם, כמו שהגמרא מזכירה במסכת ברכות פרק שישי, שאדם שלא מברך, דומה הוא לירובעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל. מה? אדם שאכל בלי ברכה, דומה לירובעם בן נבט, ככה הגמרא במסכת ברכות דף ל"ה. לא הגזמת? ירובעם בן נבט העמיד צללים לעבודה זרה, אתה שלא מברך דומה לירובעם בן נבט? אומר המהרש"א, מה הדמיון? ומה הדמיון? מביא הבן ישראי, שאדם שמברך על פרי, מברך על משהו, באותו רגע הברכה שלו הוא מריץ שפע על כל אותו מין בעולם. ובאותו רגע שלא בירכת, מנעת שפע מאותו דבר בעולם. אותו דבר ירובעם בן נבט, הוא מנע שפע מעם ישראל. אז הוא נכון עשה את זה בצורה אחרת, אבל אתה שמנעת ברכה, מנעת שפע מעם ישראל. אז תראו רבותיי, דברים בעולמות עליונים הם הרבה יותר מורכבים מה שאנחנו רואים אותם בעולם הזה. ולכן אדם צריך להתחזק, אדם שהולך לישון, האם אתה הולך לישון עם קריאת שמע של עמידה? יש כאלה אומרים, פסוק שמע ישראל ויאללה מספיק. יש קריאת שמע עמידה, יש לשם ייחוד, יש לך ריבונו של עולם, יש לך ברכת המפיל, יש לך אנא לעשות, משבנו ובגדנו, כמה אנשים הלכו לישון בלילה ולא קמו בבוקר? עשה וידוי, לפחות נפטר מתוך תשובה. יש לך יושב אסתריון, אתה אומר שם, הרי אני מוכן וסולח לכל מי שהכעיס והקניט אותי. כמה אנשים אתה כועס עליהם ורבת איתם, אתה אומר, ריבונו של עולם, לפני שאני הולך לישון, אני מוכן לכולם. לא רוצה, אין לי כעס על אף אחד, מי שהכעיס אותי, זה אתה שלחת אותו שהכעיס אותי, מי שהקניט אותי, אתה שלחת אותו שהכניס אותי, מי שהציג לי, אתה שלחת אותו שהציג לי.
אני לא, לא מעיית מאף אחד. אבל הרב, אם אתה אומר ככה, הרי כולה אנחנו, כולם אומרים. יפה, כי אתה אומר את זה ולא חובר. אנחנו אומרים, אני מוכן לסדר. אתה משתדל, אבל אתה לא... אני לא מוכן לו, אני לא רוצה לקחת. אני רוצה למוכן לבן אדם, אבל מוכן לו, אבל הכעס נשאר לבד. זה עבודה. אני לא עולה לי מישהו בראש, כן? אבל זה קרה. אבל זה גם צריך להיות הגמרא אומרת, אל ירצה אדם בשעת כעסו. אני לא מצפה מאדם שעכשיו ילוו אותו לפני מראית, שתגיד לו אחרי דקה, תמחה לו, תמחה לו. זה אין מציאות כזאת. תבוא, תן יומיים, שלושה, ארבעה, אדם הוא בן אדם, אדם הוא פגיע, אדם הוא בשרני, נפגע. אבל יש כאלה שהם כמו גמל. הוא 70 שנה, אני לא ימחה לו, יקרקב בקבר, לא ימחה לו. די, עבר, נגמר. אם אתה מאמין באמונה ואתה מאמין שהקדוש ברוך הוא שלח אותו אליך, אז נגמר. נכון שזה כואב, זה מבייש, זה מבזה, זה מה שאתה רוצה. אבל זה כואב בהתחלה. אחרי שזה עבר, למחול, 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 לשחרר. אז זה אנחנו צריכים לעשות עבודה משימוש במעשים. קריאת שמע של המיטה, ברכות, תפילין, ציצית, בן אדם לחברו. הפה שלנו, צריך להיזהר רבותיי לא לקלל. גם עכשיו זה דבר שצריך לשים לב אליו. הרבה כותבים את זה בכמויות ואומרים את זה. שילכו, שהחיילים שלנו ילכו לשלום, יחזרו לשלום. תשימו לב רבותיי, אסור להגיד בשלום. לא אומרים בשלום, והרבה אני רואה שכותבים את זה בעיר רצון וכל מיני כאלה שילכו בשלום, אסור להגיד את זה. הגמרא אומרת, דוד המלך שאמר לאח שלום, שילך בשלום, הלך ונתלה. שהוא אמר לאחיתופל, לך לשלום, הלך ונתעלה. לשלום זה לגדולה, זה לחיים. בשלום של בר מינן, למי אומרים בשלום? בר מינן, בהלוויות, אומרים שילך בשלום, ינוח משכבו בשלום. בר מינן שאף לא ידע. בשלום זה מוות. צריך לשים לב, זה סכנה, להגיד לחייה, להגיד למישהו שהולך. אסור להגיד את זה, שילך לשלום ויחזור לשלום. אם לאמת, לשים לב. לשמור על הפה שלנו, השטן מקטרק בשעת סכנה, ועכשיו זה זמן שתופסים את האדם בפרוטות, בדברים קטנים. לשמור על הפה שלנו, לברך רק את עם ישראל, לראות טוב בעם ישראל, לקחת על עצמנו דברים שאנחנו יכולים להתחזק בהם. כמו שאמרנו, דברים שאני לא מחויב בהם, אני אוסף לי שאני לא מחויב. מי שיכול במניח תפילין, ברוך השם, שניח תפילין שרבד אותם, שיוסיף מחום הקודש. אתה לא לומד כל יום, קח ספר, יש את הספר שעשינו החיתוק היומי. כל יום יש לך שתי דקות בלילה, לתשעה מתוך דברי תורה. צריכים הגנה, רבותיי, מישהו יודע מה יגיד עליו יום פקודה? אף אחד לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת שהמעשה הזה שמר עליך, בר מינן לא להתעכל עם איזה משהו, לא להיות באיזה מקום. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. אנחנו צריכים חייבים לעשות את זה. יהי רצון רבותיי שנזכה בעזרת השם. שירה שירה ברחמים. שכל שבוע יחוס ויחמול עלינו. בעזרת השם יחוס על כל האחים שלנו שנמצאים בצרה ובשביה. וכל העולם כולו יחזיר את כל המשל לארץ ישראל. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה לכל שבועו של משיח במהרה בימינו. אמן כן יהי רצון. רבותיי, השם רוצה.